הבלשים. משרדו של הבלש ג'ו. לילה, שערה, 11 בדצמבר. נשארנו במשרד עד מאוחר, כי אני גבר. כוס שחר, ביד סיגר, שלט מזל טוב על הדלת. גם כן יום הולדת. ואז היא, ספוגה בגשם, נכנסה לחדר. מהרגע הראשון ידעתי שלא יצא מזה שום טוב. היא הייתה מלאך רטוב מהסוג המסוכן ביותר. עיניים שהיו גורמות אפילו לי להתמסחר. מטריות יצאו מהאופנה, שאלתי, היא אמרה. סליחה? היא טפטפה על הרצפה שלי יפה ושותקת. הייתה מבוכה ועוד קיוויתי שהיא תבין את הבדיחה. אם הייתי בן אדם, הייתי מגיש למגבת. על כל פנים אנחנו סגורים, את יכולה לבוא מחר. אתה ג'ו? מי שואל? שרה בנט. שם מוכר. למדנו יחד בתיכון. אתה זוכר אותי? לא, צר לי. אמרתי רק להראות לה כמה לא אכפת לי. אבל בעצם כן זכרתי. נו, עבר זמן רב, זה מגוחך. ושאלתי את עצמי אם זה אומר שכן אכפת לי בהכרח. טוב, שכח מזה. אחותי נעלמה סתם כך, וזה... מטריד אותך. מן הסתם, היא לא אחת שתקום ותברח, וגם... פנית למשטרה. מה הטעם? גם כך כולם מושחתים. תראי גברת... בנט. כן. הרבה אנשים נעלמים. אני צריכה אותך, ג'ו. עכשיו היא עמדה מאוד קרוב. יכולתי להריח את הרחוב כמו בוסם משקר. אומרים שאתה הטוב ביותר. גברת בנט. קרא לי שרה. ידעתי שהיא משקרת. כולם יודעים שאני חרה. שמתי את מוזיקת הזיונים שלי ולקחתי אותה כאילו אין מחר. ובינתיים בצד השני של העיר, ג'ק, עוזרו של הבלש ג'ו, ישן במיטתו. מזל שאני ער תמיד, מקמרפי על הקו, האחד והיחיד, מה שלמה? לא טוב ג'ק, לא טוב אינדיד. מצאו מופע בדרום העיר, מראה מטריד, אתה תחביר. נשמע מחריד, מיד נגיע, מנתק את השיחה, טוען אקדח, כמעט שוכח לסדר את הסמיכה ואז רץ לג'ו. הדלת שוב פתוחה, תקום לצן, תתחיל להיות בלש, תפסיק כבר להיות בדיחה. איפה היא? איפה מי? ג'ו, אין זמן לבדיחות. שרה בנט. מהתיכון? כן, הבת שונה הזאת. די עם השטויות, תקום, מקמרפי יתקשר, אם תתעורר ונמהר אולי נגיע לשם לפני או ראשון. בלש טוב זה בלש שנותנים לו לישון. איך אני עוזר שלך? ג'ק, כל ההיגיון. טוב, על כל פנים תשמע, אין מה לנסוע לדרום. איך ידעת שלשם נוסעים? אתה לובש אדום. אני לובש שחור, ג'ו, אתה שיקור עד כדי כך. אף פעם לא תבין, אדום, שחור, זה היינו אח. אז נסענו לצפון כמו שרציתי, וצדקתי. כשהגענו היא שכבה שם ללא רוח חיים. אני חושב שבמקרה כזה כדאי לחקור בשקט. בדיסקרטיות של דג אמנון במים עמוקים. לא מעניין אותי שום תירוצים של אני מפחד ולא רוצה מי שתקת עסקים שיודע אין ברירה, זו חקירה צולבת מי תקע מתקע, תספרו לי, תגלו לי עכשיו, אוקיי, אף אחד שלא יצא מהחדר. ג'ו, כאן זה אמצע הרחוב. יהיה בסדר. מה יהיה בסדר? נשארנו כאן לבד. גם כך אי אפשר להאמין לאף אחד, הראיות לא משקרות. איזה ראיות? אין לנו קצחות, אין הוכחות חותכות. אין הוכחות חותכות. אין הוכחות חותכות. אין הוכחות חותכות. אולי רוצח הודי כי יש כאן ריח קרי, מצד שני יש גם שעון, אולי שוויצרי, יש גם שערות של דוב, אולי מהספארי, מה לעשות ג'ו? אלמנטרי, דוב זה משפחה בתורת החלומות, מכאן רוצחנו קרוב של מגדת עתידות, העידונית הזאת ודאי קוראת ביתר, קלפים, טאות, מסגיר חאות, מילה מתאימה לרוצחים. ג'ו, התחלקת
דלקת על הסכר? על הסכר, אז בנבדה, על ההובר, דאם, הובר! בוא נתקדם, צריך למצוא את הרוצח, זהו שורש העניין. אכן, אם לדבר בלשון המעטה, אמור לי מרוצחך ואומר לך מי אתה, אבל איפה הרוצחים האלה? יוצאים רק בלילות. כולם רוצחים בעיר הזאת. מילים כדורבנות, העיר הזאת ידעה עמים טובים יותר, יפים יותר, וואלה, בריאים יותר. בוא תראה, מצאתי כאן ארנק. של הגברת? לא יודע, יש כאן תמונות, שטרות, מטבעות, כרטיסים לסרט ותעודת זהות. שאני אמות. זאת אחותה של שרה בנט. כעבור מספר שעות, הפגישה הגורלית בין שרה בנט לבלש ג'ו במועדון הקוקו בונגו. היא לבשה סמלה צמודה, שהסתכלו ופרח לשדר תמימות. כל המקום הביט בה וגם אני כמעט נשברתי. היא ישבה לידי בשקט, כאילו בצניעות. ראיתי שהיא מחכה שאני אחמיא לה, אז שתקתי. עם אישה כזאת ידעתי, צריך להיות אדיש. אז חקרתי אותה בשקט, מבלי שהיא תרגיש. שרה? היי ג'ו. ג'ו, שמו! מה? תקשיבי. קרה משהו ג'ו? אתה נשמע כה אגרסיבי. אחותך מתה אישה. זמן מצוין לפרישתי. אני ראיתי כבר גופות וילדות מתות ודי לי. ככה אתה מודיע לי שמתה אחותי? אם זאת הייתה הודעת טקסט, הייתי מוסיף סמיילי. אבל רגע, מי יחקור? מי יעזור? אני צריכה אותך. די, מספיק עם הבדיחה. זה כבר מזמן לא חינני. את ידעת שהיא מתה עוד כשבת. מי אני? כן, את. מה פתאום? אלא מי? מספר 3. מי אני? די, מספיק! מספיק עם הבדיחות. לעזאזל אישה. אין לי זמן למתיחות. תראי, אני לא יודע מה המשחק שלך, אבל אני לא בפנים. לא פרש אם זה שחמט פוקר, לא אחד הקלפים. לא המקל שלך בסנוקר, כן? שיהיה ברור. ואם זה כדורסל פה, אני לא הכדור. אבל... לא אחד הדוקים, לא החוקים פה, לא המלכה בדמקה. אם זה טניס אני לא רקטה, ואם זה פינג פונג, אני לא המטקה. אם אני משחקת מונופול, אני לא בית מלון, לא הסוס שלך, פולו בדמינגטון, ואני לא כדרון רוצה, מה את רוצה ממני? מה? מותק? אל תשחקי איתי בקקה. את רצחת את אחותך. אני? מה פתאום? כן, רצית להתחמק מהאשמה, אז באת אליי. בחיי, מימיי לא פגעתי בזבוב. ג'ו, תהיה רציני. חשבת שלא אגיע לשמך אמצעי? לא, אבל איך? תעודת הזהות של אחותך. היה כתוב בה גם שמך המלא, גברת. כן, עכשיו הכל ברור, והתמונה מתבהרת. נכון? שרה מקם בנט. חשבת שתעשי עליי קומבינות, מה? לא, חכה, תיתן לי להסביר. כבר מאוחר מדי לזה, המשטרה בדרך. רגע, את הכל עשיתי בשבילך. אני חשבתי שזו הדרך היחידה להיות איתך. זה התפוקה, זה לא בדיחה. זה רצח, זה לא צחוק. אני רוצה אותך אישה, אבל בעולם הזה יש חוק. אל תשכח את רגעינו היפים. זאת לא אשכח. אתה רוצה עוד אהבה? אני רואה זאת. לא איתך. בלעדיי אתה לבד, ג'ו. לא תהיה עוד הזדמנות. ממך אפשר להיפרד אישה. לא מהבדידות. כל הניידות לקוקו בונגו! כל הניידות לקוקו בונגו! תיק מספר 542 נסגר. חזרתי למשרד ושמתי את מוזיקת הזיונים שלי.